לא! אל תלך לשם לבד. לא תצליח לעשות את זה בעצמך. תחזיר לי את החיפושית שלי! אתה לא תתפוס אותי. אני קורא כל צעד ריקוד שלך. דיסקו! צריך תגבורת? פגסוס? וייפיריון? בר שריון? בואו נראה לו איך אנחנו זזים. שים לב לוייפיריון ולכוח שלו לחזור בזמן. הזדמנות שנייה. אל תדאג, חתול שחור, אנחנו מחפים עליך. שיר! הזדמנות שנייה. אל תדאג, חתול שחור, אנחנו מחפים עליך. שיר! וייפיריון! יש רק מופלא אחד שיכול להציל את המצב, אבל הוא כל כך מיוחד. בובת קופיף מרחף! אני לא בובה, קוראים לי שופו, מר טום-טום. לא קוראים לי טום-טום, קוראים לי קים! אני תוהה אם זה באמת היה הצעד הכי נכון לעשות. פשוט תגיד כבר זמן להופיע! שופו, זמן להופיע! עבודה נפלאה, הורס המסיבות. עכשיו עליך רק לשלוח לי את המופלאים. בוא נרקוד. היי, רגע אחד! גם מלך הקופים אוהב לחגוג! המולה! תאכל את זה! אתה רציני איתי? מה קורה כאן? סליחה, אני פשוט אוהב לשבש כוחות של אחרים. אוי לא! מה קורה? בר שריון, תגן עלינו! שריון! פגסוס, תשתגר לכאן ותמצא משהו שינגן את זה. סליחה, אדוני, מבטיח להחזיר את זה אחרי שפריז תנצל. הפתרון היחיד הוא להיות כל כך לא צפויים כך שהוא לא יצפה את הצעדים שלנו. אז, שיגעון! מה אתם עושים? איזה שטויות! ביי ביי פרפר חמוד. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.